אנחנו נדבר היום בעזרת השם רבותיי על פרשת השבוע הקרובה. אנחנו נקרא פרשת עקב. פרשה פותחת בפסוק והיה עקב תשמעון. אומרים חז"ל מה זה והיה? הגמרא במגילה אומרת כל מקום שכתוב והיה זה לשון של שמחה, כל מקום שכתוב ויהי שאול זה עניין של צער. ואיפה הראיה? במגילת אסתר מה רשום שמה? ויהי בימי אחשוורוש, זה לשון של צער. אבל והיה, והיה כביאך אל הארץ, זה לשון של שמחה. מה זה והיה עקב תשמעון? מה זה עקב? אומרים חז"ל, מצוות שאדם דש בעקביו. יש אנשים, כולנו בעצם, ישנם דברים שאנחנו מתייחסים אליהם יותר ברצינות, יותר בהתפעלות, יותר בהשקעה על מצווה מסוימת, על מעשה מסוים, ויש דברים שאנחנו בסדר. עשינו, לא עשינו, לא משנה. אנחנו דש בעקביו, זאת אומרת שאדם דורך עליהם ולא נותניהם חשיבות רבה. אותו דבר, יש משנה שאומרת, היזהרו בבני העניים שמהם תצא תורה. יש מאמרה כזאת בחז"ל. לפעמים אדם יכול לראות בן אדם שהוא פשוט, או עני, הוא משפחה שאינה חשובה, אין לו כסף, אין לו מעמד, אין לו כלום, אתה מזלזל בו. במיוחד אצל ילדים בכיתות, אצל נערים, מזלזלים באיזה ילד מאיזה משפחה ופיסוף שגודלים, פתאום אתה רואה הבחור הזה נהיה באיזה מעמד, זה נהיה עשיר גדול, זה נהיה פה, זה נהיה שם, אתה לא יכול לדעת משום אדם בעולם מה יצא ממנו ומה תצטרך ממנו יום אחד, אל תזלזל בשום אדם. אני פעם הייתי שבת בירושלים, זכיתי להיות שם לצערנו אחרי שמרן הרב עובדיה נפטר, עשיתי שם שבת, ממש היה כמה חודשים אחרי שהוא נפטר, ובדיוק שיפצו את החדר שלו, את החדר לימוד, את למטה, את הבכנסת, אז התפללנו בתוך החדר לימוד. לא משנה, בתפילת המנחה התפללתי שם עם הרב דוד יוסף באיזה בכנסת, עם הבן של הרב. ובסוף, ככה, שבת שלום, כולם אומרים, היה שם איזה מישהו יהודי קצת מבוגר, חליפה ירוקה כזאת, היא פשוטה, אם היית רואה אותו ברחוב, אתה אומר, אולי הוא מקבץ נדבות. אחר כך זה שהתארחנו אצלו, אומר לי, אתה יודע מי זה? אתה יודע מי זה? אני יודע מי זה. אמר לי, זה אתה רואה אותו ככה, זה הבן של אדמונד ספרא, זה אחד מהמיליארדרים הגדולים. זה רואה בן הפשוט. יכול להיות שאם היה לך איתו איזה משהו, היית יוצא עליו, לא יותן לו שום חשיבות. זה להבדיל בענייני העולם הזה. אתה לא יכול לדעת מישהו שנראה פשוט בחוץ, ואין לו תררם, ואין לו שואו, אתה לא יכול לדעת כמה בן אדם חשוב הוא, כמה גדול הוא, להבדיל כמה תלמיד חכם הוא. אתה יכול לראות איזה בחור פשוט, ויכול להיות שהוא תלמיד חכם, וזלזלת בו, פגעת בו. כל יהודי, אתה לא יכול לדעת מה מתחבא בפנים. אותו דבר בענייני העולם הבא. יש מצוות שאדם פחות שם אליהם לב, פחות מתייחס אליהם. לא נורא אם לא עשיתי, לא נורא אם לא התפללתי, לא נורא אם לא פה, ולא נורא אם לא שם. זה עובר לנו. כל אחד יש את המצוות שיותר רואה אותם בחומרה והוא ייזהר מהם. להבדיל יש עבירות שאני אפחד מלעשות אותם. כל אחד יש לו קו אדום שהוא אומר, את זה בחיים אני לא עושה. אבל זה בסדר, לא קרה כלום, מה לעשות? אני ככה. למה? זלזל בהם. הגמרא במסכת ברכות, דף עמוד ב' אומרת, כתוב בפסוק, קירום זולות לבני אדם. ככה כתוב בפסוק. שואלת הגמרא, מהי קירום זולות לבני אדם? מה פירוש הפסוק הזה? מישהו מבין את המילים הללו? קירום זולות לבני אדם. מה פירוש הפסוק הזה? אומרת הגמרא, אלו דברים שעומדים ברומו של עולם, ובני אדם מזלזלים בהם. זה פירוש הפסוק. קירום זה משהו גדול. זולות, בשביל זלזול. קירום זולות לבני אדם, זה דברים שעומדים ברומו של עולם, דברים חשובים מאוד, ובני אדם מזלזלים בהם. אומרת הגמרא, מה זה? תפילה. אם אדם היה יודע מהי מעלת התפילה, הוא לא היה מפסיק רגע אחד מלהתפלל. הגמרא בסדרת ברכות אומרת, אמר רבי יוחנן, ולוואי יתפלל אדם כל היום כולו. תעמוד מהבוקר עד הלילה, ורק תתפלל לקדוש ברוך הוא. מאיפה יש לנו ראיה? פרשה אחרונה, פרשת ויתחנן. משה רבנו רוצה להיכנס לארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה לא נכנס לארץ ישראל. מה הוא עושה? עומד ומתחנן לקדוש ברוך הוא. כמה פעמים הוא התפלל? כמה תפילות? 515 תפילות. למה הוא הפסיק? הוא התעייף? לא. הקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך, אל תוסף דבר אליות בדבר הזה. תפסיק להתפלל. עוד תפילה אחת, אני מכניס אותך לארץ ישראל. אומרים חז"ל שאם משה רבנו, הקדוש ברוך הוא, לא היה אומר לו רב לך, לא היה אומר לו מספיק, אם הוא היה חי עד עכשיו, הוא עד עכשיו היה עומד ומתפלל. משה רבנו, לא מפסיק להתפלל שנייה אחת. תגיד לי, מה יש לך? לך תעשה משהו. כלום.
מעלת התפילה זה אחד מהדברים הגדולים ביותר שיש לנו בעולם הזה, זה הדיבור והשיח עם הקדוש ברוך הוא, ואנחנו מזלזלים בהם. אנחנו לא נותנים לזה מספיק תשומת לב. לצערנו, כולנו נגועים בזה. אנחנו מחויבים להתפלל שלוש תפילות ביום. שחרית, אברהם אבינו, מנחה יצחק, יעקב ערבית. אנחנו מתפללים, אבל לצערנו אנחנו עושים את זה כי זה חובה. אדם צריך להתפלל, אז אני הולך להתפלל. אבל איך אנחנו נמצאים בתפילה? האם באמת אנחנו מכוונים בתפילה? האם אנחנו באמת שמים את הלב ואת העיניים שלנו בתפילה ומכוונים במילים, או שמחכים, יאללה, שיסיים כבר החזן, אז אין לי כוח בשבילו. משה רבנו, עם כל גדלותו, עומד ומתפלל 515 תפילות. והיה עקב תשמעון, אלו דברים שאדם דש בעקביו, קוראים זולות לבני אדם, כמו שאמרנו, דברים שעומדים ברומו של עולם. העניין של התפילה, של דיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה דבר שאנחנו לא יכולים להבין אותו. הרי בעולם הזה, אם אדם צריך איזה מישהו שעובד ציבור, איזה חבר עירייה, חבר מועצה, ממלא מקום ראש העיר, ראש העיר, חבר כנסת, שר, ראש ממשלה, שגריר, ראש ארצות, נשיא ארצות הברית, ככל שזה עולה בעניינים שבמעמד העולם הזה, ככה יותר קשה לך להשיג אותו. איפה? 200 מזכירים ומזכירות, לך תקבע איתו תור לעוד שנה וחצי, ואם תצליח ושתצליח, זה אולי במקרה הטוב לכמה דקות בודדים, שיותר מדי, יאללה, תזדרז. זה לא הם. זה לא הבני האדם הללו שהם היום פה ומחר שהוא יורד מהמעמד שלו, הוא לא שווה כלום. ראש עיר היום נבחר, מחר הוא אחד האדם, אף אחד לא מתייחס אליו. ראש ממשלה היום, ראש ממשלה, מחר הוא לא נבחר, מי מסירו אותו בכלל? כל רגע נתון הקדוש ברוך הוא נותן לנו לפנות אליו בשידור חי, בלי הפרעות, בלי ניתוקים בקו, בלי מזכירים, בלי מזכירות, בלי שום מתווכים בדרך, ישירות, דבר עם הקדוש ברוך הוא. ואנחנו, לצערנו, מנסים לברוח מזה, אנחנו, קשה לנו עם התפילה. התפילה היא לא דווקא שלושה תפילות שאנחנו מתפללים ביום, אלא הדיבור שיש לנו עם הקדוש ברוך הוא, עם אבא שבשמיים. בספרי החסידות קוראים לזה התבודדות. יש כאלה חושבים שהתבודדות רבי נחמן המציא. לא. התבודדות זה כבר מאבותינו. מה כתוב אצל יצחק? ויצא יצחק לסוח בשדה. גדולי עולם היוצאים מדברים עם הקדוש ברוך הוא. ולא רבי נחמן המציא את העניין של התבודדות. כל הצדיקים גדולי עולם היו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, כמו שאני מדבר עם אבא שלי. אז חוץ מהתפילות שהתקינו חכמנו זכרונם לברכה, אנשי כנסת הגדולה, אני עומד ומתפלל לאבא, אני נוסע באוטו, אני אומר, ריבונו של עולם, תעזור לי. אני הולך בדרך, איפה שאני אמצא, אני מדבר, ריבונו שם, קשה לי בבית, קשה לי עם האישה, קשה לי עם הילדים, קשה לי בחברים, קשה לי בכיתה, קשה לי בעבודה, קשה לי וקשה לי, אני צריך עזרה, דבר עם אבא. אבל האמת שאנחנו לא מאמינים כל כך שהתפילה שלנו מתקבלת, שמישהו מקשיב לנו. התפללתי מלא פעמים, אז מה? מה זה נקרא מלא פעמים? מה זה נקרא מלא פעמים? אדם אומר, התפללתי מלא פעמים. כמה פעמים התפללת? לא יודע, 10 פעמים. זה מלא פעמים. משה רבנו עומד 515 תפילות ולא מפסיק. אם הקדוש ברוך הוא היה אומר לרב לך, הוא היה ממשיך עד היום. אז מה זה מלא פעמים? חז"ל אומרים, לפעמים אדם צריך לקבל את הישועה שלו בכל דבר ועניין. אבל כלבו לו בשמיים, שיקבל את הישועה, את מה שהוא רוצה. אבל אחרי 54 תפילות. אתה מתפלל, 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 הולך לקברי צדיקים, הולך לכותל המערבי, התפללת 40, 50, 53 תפילות, ואתה אומר, די, נגמר, אני נמאס לי, מתייאשתי, לא רוצה יותר, לא מתפלל, נגמר, די, אני מיואש. 53 תפילות התפללת, והתייאשת, אבל אתה לא מבין שעוד תפילה אחת תקבל את מה שרצית. עוד תפילה אחת, תמשיך, תתפלל, תקרא את השמיים, תקבל את מה שרצית. למה אתה מתייאש? לעולם אסור לאדם להפסיק להתייאש. אסור לאדם עד פעם מתייאש מהתפילה ולהבין שהקדוש ברוך הוא שומע את התפילה שלנו, שומע את תפילת כל פה. מי זה כל פה? כל אחד ואחד מאיתנו, זה לא משנה מי אתה, זה לא משנה בן כמה אתה, זה לא משנה מאיפה אתה, לאיזה הורים נולדת, כלום. אתה יהודי, בן של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מחכה לתפילה שלך. הגמרא בסוף מסכת סוטה אומרת שאחד מסימני הגאולה זה אין עוד מלבדו. מה זאת אומרת? היום תלך ברחוב, כל יהודי באשר הוא חילוני, לך, לא יודע איך תקרא לו, רחוק ביותר, תגיד לו, תגיד לי, אתה סומך על מישהו? אתה סומך על מישהו שיכול לעזור לך? הוא יגיד לך בפשטות, אח שלי, אין עוד מלבדו, לא סומך על אף אחד, כולם, עזוב אותי, לא רוצה אף אחד. הקדוש ברוך הוא היחיד שיכול לעזור. זה בפשט הפשוט. ואני חשבתי לומר בשבת,
אמרתי, אדם שרוצה גאולה פרטית, לא גאולה עכשיו, בעזרת השם בקרוב, בתחילת המתים והמשיח, אבל כל אחד צריך את הגאולה הפרטית שלו, יש אחד עם האישה, עם הילדים, בעבודה, בכיתה, בחברים, בלימודים, לא משנה, כל אחד צריך ישועה. ואדם צריך את הגאולה הפרטית שלו. אתה רוצה גאולה פרטית, דע לך אין עוד מלבדו. כשאתה הולך ומתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, האם אתה מתפלל כי צריך להתפלל, או שאתה מאמין באמונה שלמה שאין עוד מלבדו, היחיד שיכול לעזור לי זה הוא. ואם אני אתפלל בצורה כזאת, תדע שבטוח תגיע הישועה. למה הישועה לא מגיע? כי אתה מתפלל, כי צריך להתפלל. ולא נעים לומר, אנחנו גם לא מאמינים שמישהו... בסדר, עוד תפילה, מה? אז מה, התפללתי? אבל אם אני אמין באמונה שלמה שהתפילה שלי עכשיו, אני עומד לפני הקדוש ברוך הוא והוא שומע אותי, ואני לא סומך על אף אחד בעולם, לא סומך על השר ההוא ולא על ההוא ולא על ההוא, אף אחד לא יכול לעזור לי. אף אחד בעולם לא יכול לעזור לי, רק הוא יתברך, ואתה תתפלל, אנחנו נתפלל בצורה כזאת, בטוח יבוא הישועה. אבל כשאנחנו מתפעלים, אנחנו מתפעלים, גם כשאנחנו מתפעלים, אולי בכוונה, אבל בתוך תוכן אתה אומר, בטוח חבר שלי יעזור לי, הוא עובד לי שם, הוא ייתן מילה טובה, בטוח ההוא בעירייה ייתן לי מילה, ידחוף אותי, יעזור לי. ההוא במשרד הזה והוא בעבודה הזאת, כל אחד אנחנו בתוך תוכנו כבר בונים לעצמנו את מהלך הישועה שהקדוש ברוך הוא צריך לתת לנו דרכות הישועה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה כבר יודע מה אתה טוב לך ומה אתה צריך, בבקשה, תסתדר לבד. אבל אם אנחנו נאמין באמונה שלמה שאין עוד מלבדו, רק הוא בלבד יכול לעזור לנו, והתפילה שלנו תיראה ככה, שאני אתפלל מעומק הלב ויבין שאתה בלבד יכול לעזור לי, אנחנו נראה שהישועה באה. בלי חיצונים, בלי שליחים, בלי מתווכים לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא צריך מתווכים. והקדוש ברוך הוא גם לא צריך רעיונות. אל תיתן לו רעיון איך לשלוח לך את הישועה. ריבונו של עולם, תעזור שהוא ייתן לי והוא ייתן לי. אף אחד לא צריך לתת לך. אתה מדבר עכשיו עם מלך מלכי המלכים. אתה מדבר עכשיו עם הקדוש ברוך הוא שהוא בורא העולם. אתה לא מדבר לא עם חבר כנסת ולא עם שר ולא עם ראש ממשלה. אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא שהוא בורא העולם. יש משהו שהקדוש ברוך הוא לא יכול לתת לך? יש מציאות שאתה תבקש מאבא משהו שהוא לא יכול לתת לך? אבא שלנו שהוא חומרי, אתה מבקש ממנו משהו, אתה אומר לריבונו של עולם, אתה אומר לו, אבא, אני צריך את זה, אם זה ביכולת שלו, אתה יודע שהוא ייתן לך. אם זה לא ביכולת שלך, אגיד לך, אני מצטער, אני אשמח מאוד לתת לך, אבל אני לא מסוגל, אני לא יכול. אבל הקדוש ברוך הוא כל יכול, אין מי שיכול למנוע בעדו, ואין מי שיכול להפריע לו. אם אני תתפלל מעומק הלב לקדוש ברוך הוא באמת את מה שאתה צריך, אתה תקבל את מה שרצית. אין מציאות כזאת. אין מציאות בעולם שאתה תתפלל לאבא והוא לא ייתן לך, אבל אתה צריך לדעת איך מתפללים. צריך לדעת לפרט בתפילה. יש מדרש ידוע, מובא, שהיה יהודי אחד שהלך במדבר, והיה רעב וצמא ועייף. הוא כבר אין לו כוח ללכת, הוא אומר, ריבונו של עולם, תשלח לי חמור, אני לא יכול כבר. אחרי כמה דקות עובר איזה שייח ערבי, עובר שם עם איזה אתון, האם ממליטה חמור? הוא רואה איזה יהודי שם, אומר לה, יהוד, בוא לפה, בוא. אבל מה אתה רוצה? אומר לזה, תרים את החמור הקטן הזה שנולד עכשיו, תשים אותו על הכתפיים, תלך אחריי, תביא לי אותו הביתה. אומר, בוא שעולם, לא לזה התפללתי, התפללתי חמור שאני ארכב עליו. מה, תביא לי חמור סוף שאני צריך להרים אותו? גם לתפילה צריך לדעת איך להתפלל, תדע לפרט את התפילה. והתחנן אל השם בית ההיא למור, אומר אור החיים הקדוש, לומדים מהפסוק הזה, איך מתפללים. והתחנן, אומר אור החיים הקדוש, מלשון תחנונים, תתחנן לקדוש ברוך הוא, ומלשון מתנת חינם. מה זה מתנת חינם? בחיים אל תפנה לקדוש ברוך הוא ותגיד לו, מגיע לי, תרמתי לישיבה, עשיתי חסד עם העניים, עזרתי לזקנה, הלכתי לשם, התפללתי בכוונה. אל תגיד ככה בחיים. אפילו משה רבנו שהיה עתיר זכויות, מי גדול ממשה רבנו? משה רבנו מבקש והתחנן מתנת חינם. ריבונו של עולם, לא מגיע לי כלום. אני מבקש ממך כמו בן שמבקש מאבא. למה? כי אני הבן שלך. בלי שום הקדמות, לא בגלל שעשיתי, לא בלי שום דבר. זה תנאי ראשון אומר אור החיים הקדוש. והתחנן אל השם. מה זה אל השם? תאמין רק בקדוש ברוך הוא. זה מה שהקדמנו לומר לפני זה. תדגידה שאין עוד מלבדו, זה היחיד שיכול לעזור לך, רק הקדוש ברוך הוא. גם אדם צריך לדעת שהוא הולך לקבר של צדיק. אתה הולך רבי שמעון בר יוחאי, אתה הולך רבי מאיר בעל הנס, אתה הולך ל... לא משנה לאיזה קבר של צדיק, אסור לך להתפלל לצדיק ותגיד לו תושיע אותי. זה כפירה. אתה צריך להגיד, ריבונו של עולם, בזכות הצדיק שקבור פה, בבקשה, תרחם עליי בזכות הזכויות שלו, הזכויות של הצדיק, לא שלי. או שהצדיק יהיה שליח לעמוד בתפילה לפניך, להתפלל על מה שאני צריך. אסור להתפלל לצדיק. מה זה צדיק? מה זה? השם ירחם, יש לנו בורא עולם אחד. זה נקרא אל השם. למי אני מתפלל? לקדוש ברוך הוא.
אל תתפלל שהבן אדם יושיע אותך. בבקשה, ריבונו של עולם, שהבוס הזה יקבל אותי. מי הוא בכלל? מה אתה נותן? מי הוא בכלל? אתה יחיד ומיוחד שיכול לעזור לי. בעת ההיא, אומר אור החיים הקדוש, זה זמן שהוא שעת רצון. יש זמן שהוא יותר מסוגל לקבל תפילה. יש הרבה זמנים. יש אחרי תיקון חצות בלילה, שאדם עושה תיקון חצות, מי שזוכה, מתפלל, מבקש בקשות, זה זמן שראוי לקבלת התפילה. אדם שיש לו ניסיון עכשיו, הוא נוסע באוטו, הוא הולך ברגל, ועכשיו עוברת לו איזה מישהי חצי ערומה, הוא מת להסתכל עליה עכשיו, והוא עוצם את העיניים, אומר, ריבונו של עולם, הנה עכשיו, כמו שעכשיו התגברתי על הזה, מתחנן לך, ריבונו של עולם, כמו שאני התגברתי עכשיו, תעזור לי באלף, בית, ג', ד'. יש לך שעת רצון אחרי שיעור תורה, אדם עכשיו שמע שיעור תורה, הלב שלך פתוח, שמעת שיעור, אתה מבקש בקשת הקדוש ברוך הוא, זה שעת רצון. יש זמנים שמסוגלים יותר לשעת רצון לפני הקדוש ברוך הוא לקבל תפילה. והדבר האחרון, אומר החיים הקדוש, זה למור. מה זה למור? זה לפרט את התפילה שלך. הקדוש ברוך הוא אוהב שאתה מפרט את התפילה. אל תדבר על הקדוש ברוך הוא בקודים, לא, הוא יודע מה אני צריך. אין דבר כזה, הוא יודע מה אני צריך, בוודאי שהקדוש ברוך הוא יודע. למה אנחנו מתפעלים? למה חכמים תקנו תפילה? הרי הקדוש ברוך הוא יודע כל אחד מאיתנו מה אני צריך. הוא יודע איזה אישה צריכה בשבילנו, איזה ילדים אני צריך, איזה עבודה טובה לי, איזה רכב טוב, איזה... הכל בכל, איפה אני לגור ואיפה אני אחיה ואיפה אני אתפלל, הכל הוא יודע הקדוש ברוך הוא מה טוב לי. אז למה אני צריך להתפלל? לא להתפלל, הקדוש ברוך הוא ייתן לי מה שאני צריך וזהו. הרי בכל מקרה הוא ייתן לי, לא? לא, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצורה שאתה תפנה לה. ואיפה הראיה? מהאדם הראשון. שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, אחרי שהנחש הכתיא את האדם הראשון ואת חווה, מה קרה? במה קילל הקדוש ברוך הוא את האדם הראשון? בזעת אפיך תאכל לחם. במה הקדוש ברוך הוא קילל את הנחש? עפר תאכל כל ימי חייך. רגע. מי היה הבעייתי העיקרי פה במעשה? הנחש. לכאורה הוא קיבל ברכה, לא כללה, למה? הקדוש ברוך הוא אמר לו, עפר תאכל כל ימי חייך. זאת אומרת, כל מקום שאתה נמצא בעולם, לא משנה איפה אתה נמצא, יש לך אוכל, עפר תאכל. בחיים לא חסר לך אוכל. תראו בהמות, תראו חיות, בטבע יש מקומות שמגיעים למקום שיש בצורת, יש רעב, אתם רואים, נופלים מתים. נחש, כל מקום יש לו אוכל. אז הוא קיבל ברכה או כללה? לכאורה ברכה. והאדם הראשון, שהוא, הנחש הכתיא אותו, מה הוא אומר לו? בזה את הפך תאכל לחם. תעבוד קשה, תעמול, זה ימח שמו הנחש, קיבל פרס, ואני צריך לעמול לאכול? איפה ההיגיון? לא, רבותיי. הקדוש ברוך הוא רוצה קשר עם הבן שלו. הוא רוצה קשר איתנו, שאנחנו צריכים משהו, אבא, אני צריך אותך. הנחש, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לשמוע ממנו, לך, לא רוצה לשמוע ממך, קח איפה שאתה רוצה אוכל, אל תפנה אליי בחיים. למה הדבר דומה? אבא שהיה עשיר גדול, והיה לו שני ילדים, אחד רע מעללים, בלגניסט, עושה לו כל היום בלגן, לא רוצה לראות אותו. חצוף, מתחצף, מדבר, לא רוצה לראות את הילד הזה. וילד אחד, איזה ילד, איזה דרך ארץ, איזה דיבור, איזה כיבוד אב ואם. אבא משוגע עליו. אבא הזה, הילד החצוף הזה, אבא נותן לו כל פעם 100,000 דולר, אומר לו, לך, קח את זה, תבוא אליי עוד שנה. והילד הזה, הילד טוב, כל יום בא לאבא שלו, אבא נותן לו 1,000 דולר. יום אחד הילד בא לאבא, אומר לו, אבא, תגיד לי, מה הסיפור? היה אחי שעושה לך בלגן, עושה לך טרור, כל פעם בא, אתה שם לו חבילה, 100,000 דולר. אני, שאתה רואה ממני נחת ואתה אוהב אותי כל כך, אתה נותן לי 1,000 דולר, משחרר אותי, אני ממש נעלב מזה. לא, אבא טיפש, בגלל שאני אוהב אותך, אני נותן לך כל יום 1,000 דולר, כי אני רוצה כל יום לראות אותך. הוא לא רוצה לראות אותו, שילך גם פעם בשנה יותר מדי, לא רוצה, שילך, קח 100,000 דולר, תעלה מפה. לא רוצה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אני אתן לך כל מה שאתה צריך, אז איזה קשר יהיה לך אליי? אנחנו יודעים לצערנו שיש מלחמה בעם ישראל, שלא תהיה, שיש פיגועים, שיש צרות, שיש בלגנים. האנשים הרחוקים ביותר, היהודים הרחוקים ביניהם, פתאום שיר למעות עשה עיניים, פתאום הפרש התחלה, פתאום מדליקים נרות, פתאום פה, פתאום קברי צדיקים, פתאום חפשים לעזור. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנקרא אליו, הקדוש ברוך הוא נהנה, מתאווה לתפילתן של צדיקים. אברהם, יצחק ויעקב, האבות הקדושים, כולם היו עקרים ועקרות. למה? עשיו, תראו כמה ילדים היו לו. ישמעאל, כמה ילדים היו לו, בלי תפילה, בלי שום דבר, כמויות. אברהם, אבינו, למה הוא עקר? ואחרי שנולד לו ילדים, או, בגיל 100, בא לו שני ילדים, אחד חבל שנולד, והשני זה. זה מה שמגיע לאברהם? יצחק אותו דבר. יעקב, גם עקרות, עד שנולדו בסוף, דרך גם השפחות, 4 אמהות, ואלה, אלוף, עשיו, אלוף, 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 כמה ילדים, בלי סוף.
איפה ההיגיון פה? ריבונו של עולם, אתה אוהב אותנו או חליל להפוך? לא, בגלל שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, הוא רוצה את התפילה שלנו. הוא רוצה את התפילה שלנו. אומרים חז"ל, שלכל אחד מאיתנו יש לנו ימי אהבה ויש ימי שנאה. יש ימים שאתה יותר בורות, נקרא לזה. אתה יותר כיף לך להתפלל, יותר כיף לך ללמוד, יותר כיף לך לשיעור, יותר כיף לך להניח תפילין. אתה נהנה מזה, אתה צובר. אתה מתפלל, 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 מתפלל. ופתאום חלילה וחס שאף אחד לא ידע, מגיע לאדם איזה בעיה, ומרוב שהוא עכשיו תקוע בבעיה שלו, וכל כך קשה לו ועצוב לו, הוא מיואש, אין לו חשק להתפלל, אין לו כוח להתפלל, הוא לא מסוגל להתפלל, הוא רחוק, אין לו כוח, די. מה הקדוש ברוך הוא עושה? חס ושלום יזרוק אותו? הקדוש ברוך הוא לוקח עכשיו את כל התפילות שכביכול הלכו ריקם בתקופה שהיה לך כיף להתפלל, וכביכול ביקשת דברים ולא נהנית, הקדוש ברוך הוא לוקח את כל התפילות האלה, שמר לך אותם בכספת, לוקח את התפילות האלה ונותן לך אותם עכשיו בשעה צרה, ועכשיו אתה תקבל את מה שאתה צריך, הקדוש ברוך הוא יציע אותך בעזרת השם מהצרה שאתה נמצא בה. אותו דבר אצל האבות, הקדוש ברוך הוא ראה באיזה דור אנחנו הולכים להגיע, איזה דור מסכן, כמה צרות, כמה בעיות. התפילות שלנו זה לא כמו התפילות של אברהם, יצחק, יעקב, משה רבנו שהתפלל 515 תפילות. הוא התפלל מראש חודש תשרי עד שמיני עצרת. 515 תפילות הוא לא הפסיק, מראש חודש תשרי עד שמיני עצרת. כמעט חודש וחצי, משה רבנו עומד ומתפלל. כמעט חודשיים. הקדוש ברוך הוא מה עשה עם כל התפילות האלה, חלילה וחס, הוא לא נכנס לארץ ישראל, אז מה עשה איתם? זרק אותם? אין מציאות כזאת. לוקח את התפילות האלה, שם אותם בכספת, וכל פעם שעם ישראל צריכים ישועה, צריכים עזרה, הוא משחרר תפילה להצלחת עם ישראל. עוד תפילה לשמירה על עם ישראל. האם זה הגיוני מה שהולך פה בתקופה הזאת, הפיגועים והדברים שקורה, ניסי ניסים? מה ההיגיון שמחבל בירושלים נמצא עם רובה ביד, יורה בכמה אנשים והוא מגיע? יכלת, מישהו הפריע לך לראות, להמשיך לראות ולטבוח במי שאתה רוצה? מי עצר אותך? הקדוש ברוך הוא הגיע, זה זמן הישועה, משחרר תפילה שאי אפשר לדעת מאיזה... מאיפה, מאיזה גדול, מאיזה אבא שלנו, ושחרר לנו הגנה. אפשר לדעת? הרי אותו מחבל שעלה לנהג מונית הזה, שהוא לקח אותו לבית מעצר והוא הסגיר את עצמו, הוא השאיר את האקדח באוטו, הוא לא ידע בכלל לנהג מונית. הנהג מונית הוריד אותו והמשיך לנסוע. המשיך לנסוע, אחרי כמה מאות מטרים הוא רואה ניידות נוסעות אחריו. אותו מורות לו לעצור, הוא עוצר, השוטר אומר לו, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. אומר לו מה? אומר לו, מחבל היה איתך באוטו, הנה, נסתכל מאחור, הבא יש לך פה. סכין ואקדח. מי אמר לו? לא, לירות. מה עבר בראש המחבל? הרגת, הלכת בשביל לרצוח, בשביל להרוג. למה הוא ירה בו? וזה שהוא היה איתו באוטו, הוא יכול בשנייה להוריד אותו בלי שהוא מפריעים, הוא לא עשה לו כלום. למה? כי אי אפשר לדעת שאותו יהודי שנסע, אותו נהג, אותו עובר רוח ברחוב, שהוא ראה אותו שהולך, אי אפשר לדעת איזה זכות אבות. אי אפשר לדעת אותו תפילה של אותו יהודי שהוא התפלל באיזה זמן מסוים, על איזה נושא מסוים, ואומר, אבא, למה לא הקשבת לי? לא הקשבתי לך. התפילה הזאת שמרתי אותה ביום מן הימים שחלילה וחס יבוא איזה רוצח וישמור עליך בשביל שאף אחד לא ייגע בך. אין מציאות בעולם שאדם מתפלל וזה לא מתקבל. אין מציאות. וגם צריך לדעת שאדם מתפלל, הוא צריך לדעת להתפלל נכון. לא להתפלל שאני רוצה א', ב', ג', כי לפעמים אדם יכול להתפלל שהוא רוצה איזה אישה. ראיתי בחורה, נדלקתי לה, אני רוצה להתחתן רק איתה. ראיתי איזה משרה מסוימת בעבודה של שכר טוב, עם רכב צמוד ומעמד, אני חייב להיכנס לעבודה שם. ראיתי בית שאני דלוק עליו, ראיתי רכב, ואני רוצה את זה, ואני אתפלל בריבונו של עולם, אני רוצה את זה. אסור. למה? כי אם אתה תתפלל ותתפלל, אתה כביכול יכול להכריח את הקדוש ברוך הוא לתת לך את משהו לא טוב לך. לו יצויר שקיבלת את האישה שרצית. אחרי החתונה, פתאום אתה רואה איזה אישה, השם ירחם, איזה צעקות, איזה ריבים. מה זה? זה לא אישה שרציתי. נכון, היא שיחקה לך אותה מבחוץ, יפה, הכל טוב ויפה, אבל המידות שלה, השם ירחם, אי אפשר לחיות איתה. אתה בא עכשיו בטרוניה, הקדוש ברוך הוא, אתה אומר, ריבונו של עולם. מה? אתה התפללת שאתה רוצה אותה, בבקשה, קיבלת. הלכת לעבודה ובסוף קיבלת ביזיונות. הורידו לך במשכורת. רמסו אותך בעבודה. מה אתה רוצה? התפללת שאתה רוצה את העבודה הזאת, בבקשה. ביקשת את האוטו הזה, בסוף הלך הראש מנו, הלך הרדיאטור, הלך והלך, הלך, הלך. מה אתה רוצה? כל דבר בחיים שאדם מתפלל צריך לדעת להתפלל, ריבונו של עולם, אם זה טוב לי, תביא לי את הדבר הזה. ואם זה לא טוב לי, תרחיק את זה ממני. לא להתפלל משהו ספציפי, תביא לי את זה. אין דבר כזה. אנחנו צריכים לדעת שאם הוא מתפלל על משהו והקדוש ברוך הוא לא נתן לי אותו, סימן שהוא לא טוב לי. וזה האמונה התמימה שאנחנו צריכים לחיות בדבר כזה.
וזה מה שאומרים חז"ל, והיה, ואומרת התורה הקדושה, והיה עקב תשמעון. לא לזלזל בתפילות. לא לזלזל בכל תפילה שאתה פותח פה לקדוש ברוך הוא, אומר, ריבונו של עולם, בבקשה ממך, תעזור לי. בתפילת 18. תפילת 18 שאתה מכוון בתפילה, ואתה אומר, ריבונו של עולם, תושיע אותי, סלח לנו, אבינו כי חטאנו. רפאנו על כלל ישראל, כמה פצועים, כמה השם ירחם יש בעולם הזה. תשמח במה שיש לך, ותגיד, ריבונו של עולם, די. אי אפשר לדעת מה זה מעלה של תפילה. וגם כשאתה מתפלל טוב, במיוחד שאתה נמצא בתוך ציבור, והחבר שלך רואה אותך שאתה מתפלל בעומק הלב, כמו שאמרנו בתחילת השיעור, אין עוד בלבדו, אתה מאמין שהתפילה הזאת תושיע אותך, ורק הקדוש ברוך הוא יכול להושיע אותך עם התפילה מכל הלב, שאתה מאמין שאין שליחים בעולם ואף אחד לא יכול לעזור לך חוץ ממנו, זה גם משפיע על הסובב. יכול להיות יהודי שהוא רדום עכשיו, אין לו כוח חשק לכלום, הוא בא לתפילה כי הוא רגיל, ודאי אין לו כוח, כבר מת לברוח מפה, והוא רואה שאתה התפללת בהתלהבות, זה הכניס בו כוחות שאי אפשר להבין אותם, נתן לו דרייב. היה פעם איזה אדמו"ר אחד, שהוא היה נוסע ממקום למקום עם החסידים שלו לכרכרה, לחזק יהודים. יום אחד, הוא נוסע בכרכרה, והעגלון נמצא על הכרכרה, הולך, נוסעים, האדמו"ר כולו יושב בעגלה, שקוע בשרפים, לומד, מתפלל, לא נמצא פה בכלל. אחרי כמה שעות, ימים של נסיעה, פתאום העגלון עוצר ואומר, וואו, חסידים לו, מה קרה? אומר, הבאתי את הדרך, אין לי מושג איפה אני נמצא עכשיו, אנחנו נמצאים בעובי היער, אין לי מושג איפה אני הולך, אין לי מושג מה עושים, לא יודע כלום. מנסים האדמו"ר בכלל, שקוע, אחד מהחסידים המבוגר, אומר, תמשיך בנסיעה, אם הגענו לפה, סימן שהכל בסדר. הקדוש ברוך הוא מנחה אותנו. הוא אומר, אני לא יודע איפה אני, תמשיך ישר, תמשיך לאן שתגיע. העגלון הזה ממשיך עם העגלה שלו, ממשיך וממשיך וממשיך וממשיך, עד שהוא מגיע לאחר כמה שעות לאיזה נער שוצף וקוצף, כולו. אומר לו, מה עושים עכשיו? האדמו"ר פתאום כבר התעורר משרפה, מסתכל, איפה אנחנו? אמרו לו, הרב, ככה היה, איבד את הדרך, הגענו לפה. הנער הזה, תראה איזה עומק, תראה איזה סוחף. מה עושים עכשיו? הרב אומר לו, כנס לנער, תחצה אותו. חילה, כבוד הרב. מה לך זה? זה מוות בטוח. תיכנס, אני אומר לך. אמרו לו, תיכנס, הרב אמר, תיכנס. הוא באמת נכנס, עובר, חוצה את הנער. אין כבר עייפים, רעבים, תשושים, מחפשים מקום לשים את הראש, לאכול משהו, לשתות משהו. אחרי כמה מאות מטרים רואים איזה בית בצד ימין יפה, גדול. הם צעקים למטה, סלח לי, מישהו פה? מישהו מקומה השנייה פותח את החלון, אומר, מי אתם? מה אתם עושים פה? איך הגעתם לפה? אמרו לו, חצינו את הנער. חצינו את הנער. הוא תורק את החלון, יורד למטה במהירות. מה זה? חצינו את הנער, אומר, בחיים בן אדם לא עבר בנער הזה, אי אפשר לחצות אותו. ומוות בטוח, מה זה חצינו? הוא אומר, הנה, בבקשה, עם כל העגלה, עם העגלה. הוא בודק את הגלגלים של העגלה, בודק את הרגליים של הסוסים, רואה הכל רטוב. אומר, איך יכול להיות? אומר, יש לנו פה את הרב שלנו, זה קודש קודשים. הוא ניגש לרב, נשק לו את הידיים, את הרגליים, גוי. אומר, הרב, תברך אותי, מה זה? זה המציאות, זה איש קדוש. בואו, תיכנסו אליי. אמר לו, הרב, אנחנו לא רוצים להטריח. יש פה איזה אכסניה, משהו שאפשר ללכת בתשלום, הכל בסדר. אמר לו, מחילה כבוד הרב, אני אגיד לך את האמת, יש פה ממש קרוב איזה אכסניה של יהודי. אבל זה יהודי רשע מרושע. הכל הוא מוכן לקבל, רק הוא ישמע יהודי מגיע אליו, הוא שונא את היהודים, אי אפשר להבין מה, משהו פחד. או, לשם אני רוצה ללכת. אתה תבוא איתי ותיקח אותי אליו. ובשמחה הרב, הגוי מתלווה אליהם, הולכים לרחוב הסמוך, הוא אומר לו, הנה, זה הבית. היה שעת לילה מאוחרת, הוא צועק לו, משה! משה! הוא פותח את החלון למעלה, כן, מה אתה רוצה? מי זה? הוא אומר, כן, איוון, כן, מה אתה רוצה? הוא אומר, הבאתי לך פה אורחים. לאכסניה, אמרו, נו, יאללה, תכניס. אמרו, לא סתם אורחים, הבאתי לך פה יהודים, צדיקים. הוא שמע יהודים, התחיל כלל, גדף את הפה. הוא אומר, תקשיב לי, טוב, עוד מילה אחת, יש פה יהודי קדוש, אני שורף אותך עם הבית שלך ככה, איך שאתה? הוא ידע שהוא מטורף, זה אמר, טוב, נשתוק, ירד למטה, ראה את היהודים האלה, קיבל חושך. אמר, יאללה, מאיפה אלה באו לי פה, השחורים האלה? לא רוצה לראות אותם. פתח את הדלת, הוא פחד מאיוון, מהגוי הזה, פתח להם, מה הנה פה הזה, וברח למעלה לדירה שלו, לא רוצה לראות אותם. הרב נכנס שם, אלה עם זה, ישבו קצת, שתו משהו, אכלו משהו, שמו את הראש, בבוקר הם קמים, תפילת שחרית. האדמו"ר נמצא, קם עם החסידים שלו, עושים שם ניגונים, עכשיו כאילו נמצאים בשבת. איזה ניגונים, שרים להם, מילה במילה, זה נמצא למעלה. שומע את זה, רוצה למות. מי מתפעלים לו בתוך הבית, היהודים האלה, זה מרתיח אותו.
רק ככה הוא שומע את הניגונים על הזה, הוא מתחיל, הוא אומר, בוא נראה מה הם עושים שם. הוא יורד קצת המדרגות ומציץ, הציץ ונפגע. עומד שמה ונסמר על מקום, עומד, הוא לא יכול לזוז. הוא רואה אותם מתפעלים בכל כך התלהבות, באיזה חשק, באיזה שמחה, איזה ניגונים, איזה תפילות מעומק הלב, הוא לא יכול לזוז, הוא עומד ומסתכל עליהם. עומד ומסתכל לא זז, הם מתפעלים, ממשיכים בתפילה שלהם, גומרים את התפילה. הרב אומר לאחד מהתלמידים שלו, קח את הכסף הזה שמגיע, לא תניח לו על השולחן ונלך. כלום לא אמרו לו. שמו את הכסף על השולחן, יצאו החוצה, עלו על העגלה והתחילו לדור. ההוא עוד לא יקל מה קורה לו. ההוא עומד כמה שניות, אחרי שהם יצאו לדרכם, מתחיל לדפוק ריצה ומתחיל לרוץ אחרי העגלה. הם דוהרים, הוא רץ ברגל, מנסה לתפוס אותם. מסכן, רץ ורץ ורץ מרוב שהוא התאמץ כבר, נפל והתעלף. איכשהו נפל והתעלף, הרב אומר לעגלון, תעצור! הוא עוצר, האדמו"ר יורד אליו, מהיר אותו, אומר לו, קום, קום, מה קרה? אומר לו, כבוד הרב, זה יפה ככה שאתם באים אליי הביתה, בלי לעשות איזה סעודת הודיה, קצת דברי תורה, קצת משהו, ככה אתם הולכים? אמר לו, הרב, אתה מדבר ככה? אתה לפני רגע צעקת עלינו, קיללת אותנו, אתה מדבר ככה? אולי הרב, אני מתחנן אליכם, תחזרו. אני אעשה לכם אוכל, אעשה לכם הכל. בבקשה, אני מתחנן, תחזרו. טוב, חוזרים אליו. חוזרים, ההוא פותח להם שולחן, כל הפינוקים, כל העניינים יושבים, אוכלים, שרים, ואז אומר לו, הרב, תגיד לי, מה קרה? מה השתנת כל כך? אמר, הרב, אני אגיד לך את האמת. התפילה שאתם התפעלתם פה בבוקר, אתה לא מבין מה עשיתם לי. זה חדר לי לתוך הלב ופירק אותי. פתאום אני רוצה את הקדוש ברוך הוא, אני רוצה געגועים, אני רוצה לראות יהודי, אני רוצה תפילה, אני רוצה משהו, אני רוצה סממן יהודי. וככה היהודי הזה הלך ושינה את מעשיו, ומהקצה אל הקצה הלך וחזר בתשובה שלמה. רואים מה זה יפים מיהודי, שרחוק, שונא תורה ומצוות, אבל הוא שומע איזה יהודי שמשתפך ופונה לאבא שלו ככה מכל הלב, ומבקש מהקדוש ברוך הוא באמת, ומתפעלים מכל הלב, תראה כמה הוא מתחזק. שהיהודי מתפלל, שאתה מתפלל בית הכנסת, ואתה מתפלל בכוונה, ואתה אומר, אמן יש מרבה בכל כוחו, כמו שאומרת הגמרא, כל העונה, אמן יש מרבה בכל כוחו, קוראים לו גזר דינו של 70 שנה. גזר דין של 70 שנה שנגזר על האדם, ישבת בבית הכנסת, ואני את האמן יש מרבה בכל הכוח, בכל כוונתו, בכל כוחו, זה בכל כוחו ממש, קוראים לאדם גזר דין של 70 שנה. הרי אם יש איזו עבירה לאדם שהוא קשה לו בה והוא רוצה לכפרה עליה, הוא חפש מפה עד שם מה לעשות. הנה, יש לנו מרמה מפורשת. גזר דין של 70 שנה, פעם אחת אמרת בכוונה. אז מה המעלה של תפילה? כמה אנחנו לפעמים מתעצלים בדבר הזה וקשה לנו בדבר הזה? זה והיה עקב תשמעון. והיה זה לשון שמחה כמו שאמרנו. עקב זה דש בעקבה וזה דברים קטנים. אם אתה רוצה לשמוח, תדע לך, תיקח את הדברים הקטנים. דברים שאנחנו לא נותנים להם הרבה חשיבות. דברים שאנחנו לא שמים אליהם לב, קח אותם ותדבק בהם, תעשה אותם בכל הכוח ובכל הכוונה, תראה איזה שמחה תהיה לך. לפעמים אנחנו מסתכלים על גדול, גם בעולם הזה, תן לי עכשיו לזכות ב-80 מיליון, תראה מה קורה לך. אני הולך להיות עכשיו, ליהנות מהעולם. אתה מסתכל על ההוא, תראה את ההוא יש לו פה וההוא יש לו שם. לא אח שלי היקר, תסתכל על עצמך, אתה עם המשכורת הצנועה שלך, הסטנדרטית שלך, אתה יכול לחיות מעולה. אתה יכול לשמוח בה, אם תחלקל את עצמך נכון, לדעת לא לזרוק כסף במקום שלא צריך, לא לקנות כל שטות, לא ללכת אחרי הרחוב, כל פלאפון חדש שיוצא, כל זה יוצא, אתה חייב להיות מהאופנה, כי אם לא זה פדיחה, אז אתה כל הזמן חייב להתקדם. ממילא כל המשכורות שלך על מה הולכת? רק על שטויות, לא על מה שאתה צריך באמת. אם אתה תחלקל את עצמך נכון בעולם הזה, אתה תראה שנשאר לך עודפים, ואתה חי טוב ולא חסר לך שום דבר. זה דש בעקב גם בעולם הזה, אתה יכול לשמוח. וכל שכן בעולם הבא, שאנחנו לפעמים מסתכלים על גדול, כמו שאומרים חז"ל, שאדם נכנס לבית הכנסת, ורואה עכשיו כמויות של ספרים, רואה ספריות מפה עד אחר כך, נכנס לבית של מרן הרב עובדיה, זכותו תגן עלינו, ורואה עשרות אלפי ספרים, אומרים, עזוב, זה לא בשבילי אח שלי, אני בקושי את הסידור, שחרית מנחה ערבית, פעם אחת בחיים לא גמרתי אותו. זה הסידור הזה, לא גמרתי אותו. גם שחרית מנחה ערבית, עשיתי שחרית רק שמע ישראל 18, מנחה לא אמרתי קורבנות, עשיתי אשרה וזה, את השידור הזה בחיים לא גמרתי, את זה אני אגמור, בחיים לא. מה האדם קורא? ישר מתייאש. אומרים חז"ל, לב חכם לימינו, לב כסיל לשמאלו. מה זאת אומרת? כשאדם פותח ספר, קח את השניים, שלושה עמודים, פרק,
יש לך עכשיו כזה דף, מה אתה ישר מתייאש? תראה כמה יש לי. לב חכם לימינו, תסתכל מה עברת. תסתכל לצד ימין של הספר, תראה איזה יופי, כל זה סיימתי. לב כסיל לשמאלו. אדם שהוא כסיל, שהוא לא חכם, הוא תמיד מסתכל כמה נשאר לי. אוף, תן לי לסיים את זה בחיים. אותו דבר, אדם נכנס לבית מדרש, רואה ספרים. אני לא הולך לסיים את כל זה. אני לוקח ספר אחד, רק אותו. רק אותו אני רוצה לסיים. בעזרת השם נסיים אותו, תיקח עוד ספר, רק אותו. אני עכשיו לא יכול לחזור בתשובה ולעשות את כל התורה ביום אחד. כמה מצוות יש לי. אין לי כוח לזה. עזוב, אני פורש, לא צריך בכלל. אין לי כוח, לא רוצה, זה לא בשבילי. הקדוש ברוך הוא לא מצווה אותנו ביום אחד לעשות הכל. הקדוש ברוך הוא נותן לך לפי הכלים שלך לעשות את המצוות בדרך, לאט לאט לעשות את זה לאט ובטוח. לקחת מצוות שאתה יכול לעמוד בהן. איש אדם אומר, זהו, שמעתי שיעור טוב, אני חוזר בתשובה, עוזב את העבודה, עוזב את החברה, עוזב את הכל, נכנס לישיבה. זה סתם, זה התלהבות של רגע ולא נכונה, זה לא עושה מצווה. זה עצת היצר, היצר הרע דוחף אותו לזה, למה? כי הוא יודע שהוא לא יחזיק. הוא מחר מחרתיים שבוע, יגיד מה, אני מטורף, מה עשיתי? ירד לו ההתלהבות, איך הסבתי את כל זה? הוא ילך בחזרה לרחוב, בחיים הוא לא יחזור לשום ישיבה ושום שיעור. הכל צריך להיות במתינות, בהבנה, בנחת. יש לך מצוות, תיקח דברים שאתה מסוגל לעמוד בהם. קח קריאת שמע של המיטה, קח ברכת המזון, קח על המחיה, קח אשר יצר מתוך הברכון. קח דברים קטנים, קח שהכל ובורא נפשות, קח דברים שאתה מסוגל לעבוד בהם. אל תיקח חפש הרים וגבעות, טוב זהו, אני עכשיו מתחיל ללמוד שעתיים אחרי חצות לילה, מתחיל לעשות תיקון חצות, להתפלל בנץ החמה, להניח תפילין של רש"י רבנו תם ושימושה רבה. והוא מחפש, ישר זה, יש כאלה חוזרים מתשובה, ישר הולכים, לאיפה אתה הולך? הלכתי לשיעור של הזוהר. איזה זוהר? איזה זוהר? אתה לא יודע לקרוא רש"י, איזה זוהר? זה שטויות שבעלי תשובה מתחילים, הוא זה עכשיו, הוא מחפש שיעור שיגידו לו כלים, ושבירת הכלים, וספירות ואורות. איזה ספירות ואיזה אורות, אחי, מה אתה בחברת חשמל? פתח, תקרא חומש רש"י, תלמד הלכות, תלמד משנה, תלמד דברים בסיסיים, לאן אתה קופץ? יש התלהבות כזאת לעשות, מה קורה בסוף? לא נשאר כלום. זה אדם דש בעקר, אבל לקחת את הקטנות שאתה לא שם לב אליהם, קח אותם, תעשה אותם כמו שצריך. אותו דבר עבירות, אל תגיד, אני היום מפסיק לעשות מה שקשה לי, א', ב', ג'. אתה יודע שאתה לא תעמוד בזה. זה יפרק אותך, וכשאתה תיפול, מה יקרה? אתה תתייש. קח דברים שאתה יודע שאתה מסוגל לעמוד עליהם. שאתה מסוגל להתאמץ ולא לעשות אותם. קנה אותם, תעשה את זה כמה חודשים טובים, תראה, קנית את זה, תעבור לנקודה הבאה. ככה לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט, פתאום אתה רואה שתוך שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, וואו, תראה כמה תורה קניתי, תראה כמה מצוות הוספתי לעצמי, תראה כמה עבירות נמנעתי, תסתכל על זה. אל תחפש ביום אחד, לא ביום אחד נהיים תנאים ולא נהיים מוראים. הקדוש ברוך הוא לא יבוא בטרוניה עם אף אחד בעולם אחרי 120 שנה ויגיד לו, למה לא היית הרב עובדיה? למה לא היית הרב כדורי? למה לא היית הרב בסלי? לאף אחד מאיתנו לא יבוא. מי אנחנו ומי הם לא מגיעים לאפר כפות רגליהם. כל אחד הוא יבוא וידרוש מאיתנו, למה לא היית דוד, למה היית משה ולמה היית אברהם? אנחנו, אני ואתה ואנחנו. כל אחד יש לנו את הכלים, את היכולות שלו. לי אין את היכולות שלך, לך אין את שלו, לאף אחד אין אחד מאיתנו. כל אחד יש לו כלים מיוחדים שלו שהוא טוב בהם. כל אחד יש לו משהו מיוחד שאין בשני. הקדוש ברוך הוא ישאל אותך, למה את הכלי המיוחד שהבאתי לך? לא השתמשת בו, זה כן. זה אנחנו צריכים להתפלל בכל יום, להגיד ריבונו של עולם, בבקשה ממך, תן לנו לעשות את הייעוד שלנו בעולם הזה. זהו, זו המתנה הכי גדולה. תכוון אותי לדרך האמת, מה שאני צריך לעשות, לא לחכות אנשים. לא לחכות את חבר שלי, לא לחכות את ההוא, ולא את בן דוד שלי, ולא את השכן שלי. יכול להיות שהוא יתחזק יותר מהר, לפעמים אדם נמצא בתהליך תשובה עם מישהו, והוא ראו, בוא נע, הוא התקדם, כבר שחור לבן, שבתות, ברקה, פה, ואיפה אני, ואיפה הוא, שנים. אל תסתכל עליו, מה זה קשור? יש לו את הכלים שלו. לך יש את הכלים שלך. זה נמצא בחיל רגלי, זה חיל שריון, זה נמצא בחיל האוויר, וזה חיל הים. כל אחד יש לו. יש לו דרך. כל אחד יש לנו מאיתנו, אחד דרך לקדוש ברוך הוא בעבודת השם. אחד מתחבר יותר לנושא כזה בתורה, אחד לנושא אחר. תראו כמה מרצים ורבנים יש לנו בדור הזה. מאות ואלפים. למה צריך אותם? הקדוש ברוך הוא שותל בכל דור ודור מכל מיני רבנים שכל אחד מאיתנו מתחבר למישהו אחר. זה, ההוא מרגש אותו, ההוא מדבר אליו, ההוא מחזק אותו. כל אחד, אם כל הרבנים היו מדברים אותו דבר, שם הם. אבל כל אחד ואחד מאיתנו, הקדוש ברוך הוא נותן לו משהו מיוחד, איזה סגנון מיוחד, בשביל שאני אתחבר אליו. אחד אוהב צעקות, אחד אוהב חיבחים, אחד אוהב מדע, אחד אוהב מוסר, אחד אוהב רגש, אחד אוהב בכי. כל אחד מתחבר למשהו מסוים. כל חלקי התורה, פרדס, פשט, רמז, דרש וסוד, כל אחד מאיתנו יש לו חלק בו, וכל אחד יש לו דרך משלו.
לא להעתיק מאף אחד אחר, אנחנו לא צריכים להיות חקיינים של אף אחד. את הדרך שלי, אני כן צריך שיהיה לי רב צמוד, אני צריך כן לעשות דש בעקבה ולעשות את זה באיטיות ובחוכמה. אדם שמתחזק לבד, הוא לא יצליח לעולם. למה? כי הוא אף פעם לא יודע מה צריך לעשות, הוא לפעמים עושה טעויות, ואחר כך בסוף הוא משלם עליהם, אז הוא אומר, לא הצלחתי. כשיש לך רב צמוד, שיש לך מישהו מלווה אותך, ואומר לך, עכשיו תעשה א', עכשיו ב', עכשיו ג', עכשיו ד', כמו אותיות, כמו ילד בגן, שמתחיל ללמוד א', ב', ג', לאט לאט, אותו דבר אנחנו. אותו דבר בתפילה. דיברנו על מה את התפילה, כמה כוח של הפנייה לקדוש ברוך הוא. חוץ מהתפילות של היום-יום, לפנות אל הקדוש ברוך הוא לבקש בקשות. גם בתפילה עצמה. תפילה ארוכה, אוף, קשה לי לחבים מכל התפילה. תפילת 18, אין לי כוח, מה בית הראש? כך. רק קטע אחד, ברכה אחת מתוך תפילת 18. יש לנו 19 ברכות בתפילת 18, בוא ניקח רק אחד. עכשיו אני מכוון רק בסלח לנו, שב רק ברפאנו. לא להסתכל על הכל כמכלול גדול, כי אנחנו לא נעשה שום דבר. ניקח קטע קטן מכל דבר, וניקח אותו לצינוב. תראה איך פתאום אחרי תקופה, אחרי זמן, וואו, תראה איזה יופי, אני מצליח לכוון כבר חצי 18, כבר 3/4 18, כבר 18 שלם. וכל זה לוקח באיטיות, לאט לאט, לאט ובטוח. יהי רצון שנזכה בעזרת השם, רבותיי, כולנו, לקחת משהו מאיתנו, לקחת דברים. כל אחד יודע מה הוא צריך לקחת על עצמו, כל אחד יודע איפה הוא נגוע. אחד בכעס, אחד בשמירת העיניים, אחד בגזל, אחד פה, אחד שם. זה בעניינים של המניעה, בהתחזקות. אחד יודע, אני צריך יותר להתחזק בתפילין, לפעמים אני מפספס. אחד אומר, אני יותר נופל בשבת. אחד אומר, אני נופל יותר בנשים. כל אחד יודע איפה הנפילה שלו. ורבנו אריזל אומר, איך האדם יודע מה התיקון שלו בעולם? אמרנו שלכל אחד יש לו דרך משלו. אומר רבנו אריזל, איפה שקשה לך, איפה שהכי קשה לך, תדע לך שאת זה באת לתקן. כל אחד קשה לו משהו שהוא, איי, אני שובר את השיניים, לא יכול כבר, ריבונו של עולם, תעזור לי. קשה לך, תדע לך שאת זה אתה צריך בכל הכוח לעבוד על זה. ועוד פעם, אתה לא יכול ביום אחד לשבור על זה? כל פעם קצת, כל פעם קצת. הגמרא אומרת שהיצר הרע דומה לחוט של בוכייר. מה זה חוט של בוכייר? חוט של עכביש. מה זה חוט של עכביש? אתה קורא אותו? מה, אם פו אני קורא אותו. אבל מצד שני אומרים שהחוט של עכביש הוא החזק ביותר בעולם. אם תיקח אותו בעובי של ברזל, עובי של חבל של ספינה, בעובי, תיקח את החוט של הכביש, תשים אותו בעובי כזה, הוא הכי חזק ביותר בעולם מבחינת משקל. תראו אותו על חוט כזה, מה הוא עושה איתו? אומרים חז"ל, שהיצר רע הוא כמו חוט של הכביש. למה? הוא בהתחלה הבא, הוא עושה לך עכשיו, עוטף אותך עם חוט אחד. אתה לא מרגיש כלום. אחר כך הוא עוטף אותך עם עוד חוט, ועוד חוט, ועוד חוט, ועוד חוט, ועוד חוט, ועוד חוט, עד שאתה מרגיש את הקו, הוא לא יכול לזוז, זהו. אתה אוטומט כבר לא הולך לשיעור. אוטומט כבר אין לך חשק להתפלל, אתה הולך עם החברים פלוני, רואה דברים כאלה. למה? נקשרת, התחלת עם פעם אחת, מה שאומר דוד המלך בתהילים, בפרק הראשון. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ומושב עצים לא ישב. אומרים חז"ל, מה זה? מה זה עולה? אשרי האיש אשר לא הלך, קודם כל הלך, לאחר מכן עמד, ובסוף ישב. אומרים חז"ל, זה הדרך. בסוף אדם הולך. נכון? אני רק הולך לשם, אני לא עושה שום דבר, אל תדאג, אני רק מתקרב לאזור ההוא, שום דבר, לא מתקרב לאף אחד שם. אחר כך הוא כבר עומד ומסתכל. ובסוף הוא כבר יושב, הוא חלק מהחבר'ה, הוא כבר נהיה חלק מהם והכל בסדר. ככה זה היצר רע, הוא מתחיל איתך בהתחלה, אחי, רק קטנה, תסתכל שם שנייה ותלך. רק תעשה את העבירה, סתם, אל תעשה את זה שלם, תברח. ובסוף מה קורה? אדם נתפס עוד חוט ועוד חוט ועוד חוט, והיצר רע בסוף קובל אותנו. אותו דבר, דש בעקבה, ואנחנו צריכים לעשות אותו פעולה לצד הטוב. לקחת את המצווה בהתחלה בעדינות, בעדינות, וגם לפשוט מעלינו חוט על גבי חוט. יש לך עכשיו חבל כזה עובי? ניקח אותך עכשיו, נביא לך חבל כזה דבר, ונראה אותך קורע אותו. תהיה מר העולם, לא תצליח. מה צריך לעשות? החבל בנוי מסיבים, חוטים דקים מאוד. ניקח חוט, נקרא אותו. עוד חוט, ועוד חוט, ועוד חוט, ועוד חוט, ועוד חוט. בסוף הוא יתמוסס ולא יישאר שום דבר. אותו דבר, העבירות שנקשרנו בהן צריך כל פעם להוריד קצת, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, נעלם. מצוות, לוקח, קצת, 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 נתפס לי חזק. יהי רצון שנזכה כולנו בעזרת השם לקחת משהו איתנו ולהתחזק בעבודת השם ולהתרחק מהרע ולהשקיע בתפילה ולהאמין באמונה שלמה שברגע שאני פונה לקדוש ברוך הוא יש מישהו ששומע אותי, יש מישהו שמקשיב לי ויש מישהו שרוצה לתת לי מה שאני מבקש, רק עכשיו זה לא הזמן. רק עכשיו זה לא מה שאתה צריך. עכשיו אני שומר את התפילה הזאת, ובעזרת השם אני אתן לך אותה שאתה תצטרך. יהי רצון שנזכה לגאולה שלמה ברחמים, בקרוב אמן, כן יהי רצון, חזקו ואמצו.